הזאת. אתה היית אחלה גבר, היית עושה צחוקים ופתאום אתה כזה עקום כזה בגלל הנילי הזאת, העקומה הזאת. מה קשור נילי עכשיו? מה קשור? אני רצית לראות את המשחק, אנחנו בחיים לא נגיע למשחק בזמן. אתה דפוק, היי מוטה, מה יש לך מתחת לקפה? טעם. זה קורה, היית מנצח במשחק היום. בוא נה, אנחנו מפספסים את המשחק, תסתכל עליו. יופי גאון. יכול גם לשתות קצת לפני שאני מוזג לך עוד כוסי? לא, אם זה עוד כוסי. אתה יודע מה, מאיפה המילה כוסית? מאיפה המילה כוסית? אתה בטח תלמד אותי. כוסית וכוסית זה אותו דבר. אתה צריך לקחת ככה, לשתות אותה. אתה מבין? זה חוכמת חיים. אביב, קום, דבורקין, תתעורר. רוני? מה? מה נסגר? מה קרה לך? מה הדיכאון? יש לנו משחק, קוריאה. קדימה, בוא. פאק. דבורקין. אה? מה קורה, אחי? בסדר, מה קורה? אלן. מה? אז אתה בא לסוף לראות את המשחק? נמשך למשחק. וואלה. לא, לא, אחי, לא. אני חותך לישון. שתיתי ים. תעשו חיים אבל, אה? ביי, מאמי. יאללה, דבורקין. מה יש לו? זה מה, הוא הומו? אבל החברים ההומואים שלך? וואי, אני בא איתך. מה? מה, עזוב. מה? כאילו לא ראיתי לך 1,000 פעם. מה זה? פוצי פוצי ב...
מסכים? מצפות ציבותי, חיפשנו שירותים. כן, שירותים מאוד רומנטיים. ברור, טוב, בסדר, פעם אחרונה, רק תן לנו לסיים. כן, כן, מה אתם עושים לי? אני, שאני מטפל בכיתה הזאת, ואתם באים לעשות לי צחוק ממנה! אתה פה, איפה? לא, לא, זה לא מה שאתה חושב, זה... איפה, ננה, כן? אנחנו מבין פה, אני אקצץ אתכם! אני אקצץ אתכם! הלכו? נשמר לי, אני הולך הביתה. אני הולך הביתה, אנחנו הולכים לסוף, לראות את המשחק. מבחינתי זה הסוף של הערב, סוף משחק. מה? על מה אתה מדבר? אנחנו קבענו בנות, בובלה, בובלה, זיונים, לראות את המשחק, קוראה, קוראה. די, אני לא יכול שכל מה שיש לך בראש זה זיונים. מה רבה זיונים? זיונים, אני רוצה לראות טלוויזיה. מה אתה לראות בטלוויזיה? מה יש לך לראות בטלוויזיה? מה אכפת לך? מצדי המסך ירק. אני רוצה לשבת לך בטלוויזיה. אני לא רוצה לצאת החוצה. למה? מה הבעיה שלך עם להיות בחוץ? רוני, סליחה. בסדר. רוני, זה בגלל שאתה... בסדר. לא ידעתי שאתה כל כך טוב בזה. סוף. לא מאמין, סגור. כן. בואנה, כבר בוקר. בוקר? בוקר? כל הלילה אני הולך אחריך. לזיין, לזיין, בבלה, בבלה. קוריאה, קוריאה. זה כל מה שאתה יודע לעשות, יא חתיכת סקסיסט. סקסיסט? זה לא קוריאה, זה יפן. מה זה משנה, סוטה? דביל. מכוער. זה פחיין. אתה אישה.